your hair, stop, touch your hair, a little closer a little bit, and then do your move, go a little bit, go, stop, רגע, stop, don't move. ועכשיו אני מסתובבת עם קופסה? וואי, מדהים. בונה? טוב. אני צריכה להיות הבמאית וצריך תמיד שתהיה מודליסטית, זה באמת חכם. יש לה את זה מכל התחום שלה. כן. ואז move ככה, בדיוק, אוקיי? עכשיו תסתובבי, כמו שאת קודם, זה פועל? זה עדיין פועל. יאללה, תעשי את זה, and then בואי. בואי, סטופ. תכוון את הצח, תכוון. רגע, כן. רגע. טוב, לא, זה קרוב טיפה. שנייה. כאן. בסדר? תעשי דברים מחדש. עוד פעם, כאילו ככה? מפה? את תעמדי here, סמטרי? טוב. אוקיי. כאן. לא, כאילו משם תבואי. אוקיי, ככה וככה? ואת עוצרת כאן. לא. בסלידים לא. תראי, נגיד you start from here, and then you come ככה, בא, עוצרת כאן, ועושה את זה. When you show us the box, from here, תראי, מהציצי או בטן. כי I want to see. חם פה. תם וציצי. תביא פה זמן אותך. אוקיי? וואי, נדיה? יאללה. 3, 4, ו... קצת לפה. Would you have belly? Yes. And then close? כן. מושלם. אולי קצת touch עם השיער.